בוא נעבור קצת למשפחות, מה זה אומר. עכשיו, יש הבדל בין family לבין household. במקרה הזה אנחנו נדבר רק על ה-household, וה-household זה בעצם אנשים שגרים תחת אותה קורת גג. הם לא חייבים להיות משפחה, זה כמו שאתם עכשיו גרים עם שניים, שלושה שותפים, אז אתם household, אבל אתם לא family. אז פה זה חשוב להגדיר את זה. אז מבחינת ה-households, זה כמות ה-households שיש כאן בארצות הברית, לפחות בטווחים של בין 2013-2017. מבחינת כמה אנשים גרים בכל household, זה 2.63. כאלה שגרים בתוך אותו בית מעל שנה, מבחינת אחוז, 85%. כאלה שמדברים שפות נוספות. נעבור לכיוון החינוך. מבחינת החינוך והשכלה, יש פה כל אלה שסיימו את בית ספר היסודי והתיכון ומעלה, הם גם בני, שהם בני 25 ומעלה, זה 87%, ויש לנו פה את כאלה שהם הלכו ללמוד תואר, וגם הם מעל גיל 25, זה 30.9%. מבחינת בריאות, אתם יכולים לראות נכויות מתחת לגיל 65, יש פה את הדברים האלה, אני פחות מסתכל על זה. כמה עובדים מתוך האנשים האלה, שהם בני 16 ומעלה, 63%. אתם יכולים לראות פה כל מיני ענפים, אבל תשימו לב, זה שנת 2012. אז אני פחות מסתכל על זה, לפחות בשלב הזה. בואו נסתכל על הכנסות, חציון ההכנסות של household, ב-2017 זה 57,000 דולר, זה שנתי כמובן. כמה נמצאים בעוני? 12.3%. אתם יכולים גם לעמוד פה ולהבין מאיפה המידע. זה מפה אפשר לאסוף מידע. זהו בסך הכל. בואו נסתכל ברמה כללית, נשווה בין שני הערים. בואו נבחר את גרינסבורג, אנחנו פועלים שם. בואו נבחר את טקסס סיטי בטקסס, אוקיי? אז זו כמות האוכלוסייה בטקסס, זו כמות האוכלוסייה בגרינסבורו, זה השינוי החיובי שהיה בין השנים ב-2010-2017 מבחינת הגירה, 7.7, פה 7.9. בואו נסתכל על, פה רציתי להראות לכם את הדוגמה שדיברנו מקודם, הנושא של גזעים. פה מצד אחד כתוב בטקסס יש 66% לבנים, 48% בגרינסבורו, ואם תסתכלו למטה ב-white alone, not Hispanic or Latino, אתם תראו שפתאום המספרים מתהפכים, שבטקסס יש 41% שהם לבנים שהם לא היספנים או לטינו, ובגרינסבורו יש 44%. עכשיו אנחנו הולכים לכיוון של, שם לראות פה כמה בעלי הבתים גם גרים בתוך הנכסים עצמם, אז אתם יכולים לראות שבטקסס יש יותר. מה העלות בעצם של מי שקונה בית עם המשכנתה, עם הכל, כמה הוצאות בעצם יש להם פה, אז אפשר לראות שבגרינסבורג קצת יותר. מבחינת רנט, בבקשה, אנחנו יכולים לדעת מה החציון בסחירויות. כמה household יש, בבקשה. פה, יש לכם ממש, זה הדברים שאני מסתכל עליהם ברמה הכללית, כדי לנסות להבין מה הכיוון, וסתם בשביל לדעת גם לגבי העוני, מצב העוני, אז בגרינסבורו המצב קצת יותר טוב, אבל עדיין גבוה לפי דעתי, גם אם אתם אומרים בהשוואה לארצות הברית, 12.3. זהו חברים, תודה שצפיתם בעוד פרק של בוחרים נדל"ן, אני אלברט, וכמובן אנחנו נתראה בפרקים הבאים.